אז איך מכינים בעצם תה קומפוסט? מדובר בתהליך מאוד פשוט. לוקחים קומפוסט, אפשר לראות פה את הקומפוסט שאנחנו משתמשים פה, קומפוסט מאוד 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 איכותי, עם הרבה מרכיבים צמחיים בפנים, קומפוסט שיש בו הרבה פטריות ובעצם את כל המגוון של כל מערך המיקרואורגניזמים של הקרקע. לוקחים את הקומפוסט, שמים אותו בתוך שק כזה שיש בו חורים, לוקחים את השק למכל התסיסה, השק נכנס למכל התסיסה שיש בו מים נקיים, פה כבר התחלנו את התהליך, אבל אנחנו עושים את זה פעם אחרי פעם על מנת לרכז את הנוזל. לוקחים, שמים, נשים את זה בתוך השק. פה יש לנו משאבת אוויר שמחוברת לתחתית של המכל. ברגע שאני אחבר אותה לחשמל, נתחיל לדחוף אוויר מהתחתית של המכל, ובעצם יש לנו פה מיצוי אירובי מאוד מאוד חזק. אפשר לבוא לראות את זה כאן מלמעלה, לראות את הוורטקס, את הכוח של המיצוי של המים, ועושים את זה כמה פעמים, ובעצם ככה בצורה מאוד מאוד פשוטה ממצים ומייצרים תה קומפוסט.